לילה טוב. הערב צה"ל תקף בביירות באופן ממוקד וחיסל את פואד שוקור, המכונה סד מוחסן, המפקד הצבאי הבכיר ביותר בארגון הטרור חיזבאללה וראש המערך האסטרטגי של הארגון. במקביל שימש מוחסן כיד ימינו ויועצו לענייני תכנון וניהול המלחמה של מזכ"ל חיזבאללה חסן נסראללה. מוחסן היה אחראי בין היתר על טבח הילדים במג'דל שמס ולמותם של אזרחים ישראלים וזרים רבים לאורך שנים ובחודשי הלחימה האחרונים. בשלב הזה חשוב שהציבור ידע, אין שינוי במדיניות ההתגוננות של פיקוד העורף. אני מזכיר, יש לנו מערכות הגנה אוויריות טובות מאוד, אך ההגנה אינה הרמטית. לכן יש להמשיך ולהקפיד לשמור על הנחיות פיקוד העורף. אנחנו מבקשים מהציבור לגלות ערנות. אנחנו מקיימים כעת הערכת מצב מתמשכת לעורף. במידה ויהיו שינויים, אנחנו נעדכן את הציבור באופן מיידי בכל הפלטפורמות ובערוצים של פיקוד העורף, ואני אעלה כאן כל שעה שנידרש. אין שינוי בהנחיות פיקוד העורף. בשבת לפנות ערב, ארגון הטרור חיזבאללה שיגר רקטת פלק מדגם איראני לעבר מג'דל שמס ופגע במגרש כדורגל בו שיחקו עשרות ילדים. 12 ילדים נרצחו. אנחנו משתתפים בצערם של המשפחות ומאחלים החלמה מהירה לכל הפצועים. צה"ל ימשיך לעשות הכל בכדי להגן על אזרחי מדינת ישראל. אנחנו נגן על עצמנו, לא נאפשר רצח ילדים ונוכחות של חיזבאללה סמוך לגבול. פנינו אינן למלחמה, אבל אנחנו ערוכים אליה היטב. ב-8 באוקטובר, ארגון הטרור חיזבאללה פתח בלחימה מול ישראל והצטרף בכך לארגון הטרור חמאס. אנחנו נלחמים בנחישות, פוגעים בפעילי חיזבאללה ובתשתיות הארגון. חיזבאללה הוא ארגון טרור שלא בוחל ברצח אזרחים באשר הם. דרוזים, יהודים, בדואים, נוצרים ומוסלמים. חיזבאללה גורר את לבנון וכל המזרח התיכון להסלמה. תושבי הצפון, אנחנו לרגע לא שוכחים כי באחת פסקה שגרת יומכם בשמיני באוקטובר, ומאז אתם נמצאים הרחק מבתיכם ושרועים באי ודאות גדולה. אנחנו נחושים להמשיך להילחם ולאפשר לתושבי הצפון לחזור לבתיהם בביטחון. לצד הלחימה בצפון, אנחנו ממשיכים להילחם בעזה. שם ישנם עדיין 115 חטופות וחטופים שאנחנו פועלים ונמשיך לפעול בכל הדרכים ליצירת התנאים להשבתם. אנחנו ערוכים בכל הגזרות, בהגנה חזקה ובמוכנות גבוהה להתקפה לכל תרחיש. נמשיך לפעול בנחישות ובאחריות להגנת אזרחי מדינת ישראל. שאלות. שאלת ויינט, ידיעות אחרונות, האם בצה"ל מתכננים גיוס מילואים נוסף לאור המתיחות, והאם יש כוונה לתגבר יישובים בגליל עוד הלילה? אנחנו במלחמה מאז השבעה באוקטובר, היה פה גיוס מילואים. הגיוס הזה מותאם לפי הערכת מצב ומתגברים היכן שצריך. בשורה תחתונה, אנחנו בערכת מצב ואנחנו נעדכן בכל מה שנחליט לאחר סיומה. שאלת חדשות 12, האם יתקיימו קייטנות מחר, טיולים, ומדוע לא ישתנו הנחיות לעורף? אז אני מדגיש, אנחנו צריכים לשנות את ההנחיות כשאנחנו מבינים שנדרש. בשלב הזה אנחנו עכשיו מקיימים הערכת מצב מודיעינית, מבצעית ופיקוד העורף, ואנחנו עוקבים אחרי העניין הזה, ואנחנו, באם נידרש, נשנה את המדיניות לפי אזורים, ניתן הנחיות, אנחנו נעדכן את זה בכל הפלטפורמות, ואני אעלה לכאן ואני אעדכן את הציבור. בשלב הזה אני חוזר, אין שינוי בהנחיות פיקוד העורף, כל מה שנדרש
זה לגלות ערנות למידע, לידע, לקום בבוקר, להסתכל, האם התקנו, האם משהו השתנה. אם משהו משתנה, אנחנו מיד נעדכן את הציבור. שאלת כאן 11, האם מבחינת ישראל בכך הסתיימה התגובה על רצח הילדים במג'דל שמס? אנחנו בערכת מצב מתמשכת. אנחנו במלחמה רב זירתית עם ארגון חמאס, עם ארגון הטרור חיזבאללה, עם זירות נוספות כל הזמן. הפעולות שלנו מסתכלות על כל זירת המלחמה, והתפקיד שלהם זה להשיג את מטרות המלחמה, וכך אנחנו נמשיך לפעול. שאלת כאן עכשיו 14. האם בצהל ממתינים לתגובת חיזבאללה, או שנראה את המשך התקיפות בלבנון? כמו שאמרתי, אנחנו פועלים מול חיזבאללה החל מהשמיני באוקטובר באופן רציף ונחוש. לא היה ספק בכלל שהאירוע שהיה במג'דל שמס הוא אירוע חמור מאוד. ואנחנו פעלנו ואנחנו נמשיך לפעול מול חיזבאללה על מנת לממש את מטרות המלחמה, ובתוכם השבת תושבי הצפון לבתיהם בביטחון ללא איום של חיזבאללה סמוך לגדר. שאלת ה-24, איך כוחות צהל נערכים למכת התגובה של חיזבאללה לתקיפה, והאם יש תיאום אזורי הגנתי בעניין מול האמריקאים? אנחנו ערוכים חזק מאוד בהגנה, בדגש כמובן לגבול הצפון, אבל אנחנו ערוכים חזק בכל הגבולות, בשמי המדינה, לכל התרחישים, מסביב לשעון, תגברנו איפה שצריך לתגבר. באשר לסוגיית ארצות הברית, זאת בעלת בריתנו החשובה ביותר. אנחנו בשיח שוטף עם ארצות הברית, עם השותפים הביטחוניים שלנו, עם פיקוד המרכז האמריקאי, בשיח שוטף רצוף מתחילת המלחמה ובוודאי גם הלילה. שאלת חדשות 13, האם יש צפי של ירי רקטות למרכז? אני אומר עוד פעם, ברגע שאנחנו נדע משהו, אנחנו נעדכן את הציבור, זה יהיה מסודר בהנחיות פיקוד העורף. אני, כל מה שאני מבקש זה לגלות ערנות. צריך לזכור שאנחנו במלחמה ויכולים לקרות דברים, לא בהכרח רק מהזירה הצפונית, זה כבר קרה לנו לפני תקופה פה בתל אביב. אנחנו מסתכלים על הגנת שמי המדינה 24/7 בכל הזירות, אבל אני אומר, ביחס למה שאני נשאל פה, ביחס לזירה הצפונית, אין שינוי בהנחיות פיקוד העורף. אנחנו עושים הערכת מצב מתמשכת. תקומו בבוקר, תסתכלו על הפלטפורמות. אם אני אדרש לעלות כאן ולדבר לציבור, אני אעשה את זה באופן מיידי. שאלת ישראל היום. האם ישראל תכיל תגובה של ירי לעבר ערים או מתקנים רגישים בישראל, או שתהיה תגובה על כל התקפה על ישראל? אני לא רוצה להתייחס לפעולות שלנו ולתוכניות שלנו קדימה, ויש לנו תוכניות לכל התרחישים, לכל הזירות. המוכנות שלנו גבוהה מאוד ולא צריך לפרט אותה בפני אויבינו. שאלת מקו, מה הערכות בצהל על המשך הלחימה בצפון בצל החיסול הזה? עד כמה מעריכים שישפיע על חיזבאללה, ומתי צהל חושב שהוא יאפשר לתושבי הצפון לומר שהם חוזרים הביתה? המטרה שלנו היא להשיג את כלל מטרות המלחמה. ביניהם גם פירוק חמאס וכמובן יצירת התנאים להשבת החטופים. והמטרה שלנו להחזיר את התושבים הביתה בביטחון, בוודאי את תושבי הצפון הביתה בביטחון. אנחנו צריכים לפעול לכך. אין שום דרך עכשיו עבורי לקבוע פה מועדים ותאריכים, זה גם לא יהיה נכון לעשות זאת. אנחנו צריכים לממש את מטרות המלחמה כפי שהגדיר לנו אותם הדרג המדיני.